1 מ-9 נשים בישראל תחלנה בסרטן השד במהלך חייה. זוהי המחלה הממאירה השכיחה ביותר בקרב נשים בעולם המערבי. על המחלה, גורמיה, תסמיניה ודרכי הטיפול בה בסרטון שלפניכם. סרטן שד זה סרטן שכיח בנשים בישראל ובעולם הערבי כולו. כל אישה תשיעית תחלה בסרטן שד במהלך החיים שלה. חשוב מאוד לדעת ולגלות את הסרטן בשלבים המוקדמים שלו. בגלל זה יש לשים לב על מספר סימנים קליניים שמחשידים לסרטן שד. אחד מהם זה שינוי בצורת השד, כשמופיעים גושים או מופיע שינוי בצורת הפטמה של השד, כשיש פצעים על הפטמה, כשהאור של השד משתנה, או יש בצקת של השד ושל יד באותו צד. יש בארסנל של רופאים מספר בדיקות לאבחון של סרטן שד, ממוגרפיה, אולטרסאונד שד, בחלק מהמקרים גם MRI שד וביופסיות של השד. אם אנחנו מגלים סרטן בשלבים המוקדמים, הטיפול יותר יעיל והפרוגנוזה ואחוזי הישרדות בחיים הרבה יותר גבוהים. הבדיקות סקר מתבצעות לנשים שאין להן שום סימנים מחשידים לסרטן שד, והן בדיקות שמתחילות מגיל 20 על ידי בדיקה עצמית. הבדיקה העצמית כוללת הסתכלות על השד והמישוש של השד, כדי לזהות האם יש גושים שלא היו בבדיקה קודמת, או גושים שנראים שונה מרקמה מסביב. מגיל 40 כל אישה צריכה להגיע למומחה לבדיקה ידנית של השד, ולביצוע ממוגרפיה פעם בשנה. מהם גורמי סיכון להתפתחות סרטן שד? סיפור משפחתי חזק של סרטן שד, במיוחד כשמדובר בקרובי משפחה דרגה ראשונה, מהווה גורם סיכון לסרטן שד. טיפול הורמונלי חלופי שניתן לנשים בגיל מנופאוזה מעל 5 שנים, נחשב לגורם סיכון לסרטן שד. אורח חיים לקוי, היעדר פעילות גופנית, עישון, השמנת יתר, שתיית אלכוהול, גם הם נחשבים לגורם סיכון לסרטן שד. אבל חשוב לזכור ש65% מנשים שפיתחו סרטן שד, אין להם שום גורם סיכון שדיברנו עליו. מה הטיפול שיש ברפואה מודרנית לטיפול בסרטן שד? יש נוע טיפול כירורגי שמטרתו הסרת הגידול ובדיקה של מעורבות של בלוטות לימפה בתהליך גידולי. טיפול קרינתי כדי להקטין סכנה של חזרת המחלה. טיפול הורמונלי וטיפול כימותרפי שניתן כטיפול תרופתי כדי להקטין סיכון לחזרת המחלה. גם במקרים כשאנחנו צריכים לבצע כריתה מלאה של השד, אנחנו מאוד ממליצים, וברוב המקרים מתבצע גם שחזור מיידי של השד. חשוב לזכור שגילוי מוקדם של סרטן שד משפר תוצאות הטיפול, אבל רפואה מודרנית נותנת פתרון לכל שלב של המחלה, וגם אחרי מחלה האישה יכולה לחזור לחיים מלאים ובריאים.